לפני הרבה שנים התנהלה מלחמה בין החייזרים ולבין האנשים. החייזרים אלה שהעריכו את הלסנג'ר, והאנשים הם אלה שהעריכו את האייפד. מי ינצח במלחמה? מיד תגלו. אני רוצה לסנג'ר! אני רוצה אייפד. לא תצליח לנצח אותי, כי אני ערפד מטומטם. קטע גרב! נכנע! והאייפדים ניצחו. עכשיו למלחמה השנייה בהיקון. הערפדים שוב מנצחים. אני נכנע. הפסקת אש, דגל לבן.